דרך האינטרנט. ואיך? פשוט שווה. וואלה. אני לא מאמינה שאני עושה את זה. לדור? לדור? לדור המושג. לדור המושג. אל אותו סיפור קטן, נטול תקווה ואושר. אם אני עוזב, אני לא חוזר. אל תפני לי מקום לצידך, תתמודדי, אני הולך, תחייכי, את יודעת. עשיתי לנו בטוח באינטרנט. מה אתה עושה? תתרכסי לטיול. דור. ביטוח עושים באינטרנט. אז הצטרפו ותיהנו מלפחות 20% הנחה בביטוח המקיף לרכב. נקרא למחיר בזכות השירות.